שלום, בווידאו של היום אנחנו נלמד איך מרוויחים כסף, איך מרוויחים כסף מקניות, לא סתם. אז אתם רואים פה את האתר של eBates. eBates זה אתר שיש בו המון חנויות ופשוט צריך להיכנס דרכו לחנות שבה אתם רוצים לבצע את הקנייה באינטרנט וכך תקבלו קאשבק, כסף בחזרה. אתם מקבלים את זה אחרי זה בצורה של צ'ק ואפשר לפדות את הצ'ק הזה על ידי הפקדתו לחשבון הבנק שלכם. לאיבייטס אין שום קשר לחשבון הבנק שלכם. אם אתם לא רוצים, אתם פשוט מבקשים שישלחו לכם צ'ק ואתם מפקידים את זה לבד. וזה מה שאני עושה. אז תראו, בואו ניכנס לוגין. לי כבר יש חשבון, מי שעכשיו יירשם יוכל לקבל 10 דולר כרטיס מתנה לאיזה 4 חנויות שונות. שימו לב, האיבט שלי. עד היום קיבלתי כמעט 800 דולר, וזה 800 דולר שקיבלתי את זה בצ'ק מקאש בק. זאת אומרת, אני קניתי דברים והחזירו לי כסף. לדוגמה, עשיתי קנייה ב-DSW. שילמתי 80 דולר, קיבלתי 3 דולר. עשיתי בקופון קנייה של 30, קיבלתי 90 אגורות. אגורות, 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 וזה מצטבר בסופו של דבר ל-153. קניתי בסירס ב-1158, קיבלתי 81 דולר. זה תלוי בקשבק שיש באותו יום. הזמנתי מלון מריוט דרך האתר פה ב-eBates. קיבלתי כמעט 14 דולר בחזרה. שימו לב, מרבית הדברים הם באמת דברים קטנים, דולר 20, 80 אגורות, 6.90, לא מי יודע מה הרבה כסף, אבל בסך הכל, כל קוורטר זה מצטבר ל-100 פלוס. וחבל שפשוט לא יחזירו לכם את הכסף הזה, שאתם לא תקבלו אותו בחזרה. אז מה אני עושה? כשאני רוצה לקנות דרך האינטרנט, אני נכנסת פה בסרצ' או שאני מקישה את השם של המוצר, או שאני מקישה את השם של החנות. אז אם נניח אני רוצה להיכנס ל-Lens End, אני נכנסת, ואני עדיין ב-eBates. ברגע שאני לוחצת פה על Shop Now, אני נכנסת לאתר של Lens End, לאתר המקורי של החנות. שימו לב שיש לכם כל מיני קופונים וקודים שבהם אתם יכולים להשתמש, כמובן. אם אני נכנסת מכאן, אז אוטומטית זה נותן לי את זה בשופינג בג, את ההנחה. אם לא, אתם תמיד יכולים לחזור בחזרה ל-eBates ודרך שם לעשות copy and paste לקופון, לקוד של הקופון. בקיצור, אני עושה פה את הקנייה ב-Lens End, עושה את הצ'ק אאוט, יש לי כרטיס מתנה ל-Lens End, אני משתמשת בו, משתמשת בכרטיס אשראי שלי, whatever, לא משנה. מה שאני לא אעשה זה באתר המקורי של Lens End. אבל מכיוון שאני נכנסתי קודם מ-eBates ל-Lens End, אני מקבלת את הכסף בחזרה מ-eBates. מאוד חשוב להסתכל לפעמים על הדאבל קאשבק. למשל היום יש דאבל קאשבק במייסיס, אז אם בא לי לקנות משהו ממייסיס, אני חיכיתי עד עכשיו, אני קונה את זה עכשיו ומקבלת 6% בחזרה. ג'י-סי פני נותנים היום 8% בחזרה. באמזון אני בדרך כלל לא קונה דרך eBates, כי תמיד כל מה שאני קונה משום מה לא מחזיר לי כסף. אבל אני באמת צריכה להתחיל פשוט להיכנס דרך eBates, והם עושים את הסינון כבר במקום שאני אעשה. בכל אופן, מי שרוצה להיכנס לאתר ולהירשם, נכנס קודם לבלוג שלי. בבלוג שלי יש לכם כאן קישור, לוחצים על הקישור, נכנסים ל-eBates, נרשמים, אני עכשיו לוגד אין, אז בגלל זה זה לא נותן לכם את המסך הראשי, אבל נרשמים. ברגע שאתם נרשמים, אתם מקבלים 10 דולר לבזבוזים. ברגע שאתם מבצעים קנייה ראשונה של 25 דולר בכל חנות שהיא באינטרנט דרך eBates. זהו, אני חושבת שכיסיתי הכל. אם יש לכם שאלות, כמובן אתם מוזמנים לשאול, אני אשמח לענות, אבל באמת חבל חבל שלא תקבלו כסף בחזרה, במיוחד על דברים שאתם קונים בכל מקרה. אז שיהיה לכם בהצלחה ולהתראות.